עכשיו אנחנו בטוקה-בוקה משחקים, ויש לי מתנה, אז בואו נפתח אותה. מי שלא ידע, יש לי עכשיו ילדה חמודה שלפני כמה ימים נולדה. שלום, ואתה יכול בבקשה להכניס אותי? בבקשה? כן, תודה. מעניין מה הביאו לי כמתנה. באמת שזה מעניין. זה תיק יפה. אוקיי, הגעתי הביתה, הנה החמודה שלי. בוא ניתן לה נשיקה. טוב, בוא נשים את התיק בצד. ועכשיו אנחנו מתקלחים. זה מוזר שאין לי שמפו ומרקר וסבון גוף, אבל ככה נתקלח. אוקיי, עכשיו אני מחזירה את הבגדים שלי בחזרה. אוקיי, יאללה. עכשיו צריך ללכת לי... לא. עכשיו החמודה שלנו צריכה... שאני צריכה להחליף לחיתולי. חיתולי. שמתי אותה פה שנייה על השירותים. הנה, עכשיו הוצאתי החיתול. עכשיו אני החלפתי לחיתול. עכשיו זורקים את זה לאסלה. בואי חמודה שלי, עכשיו צריך ללכת לישון. לא במיטה של אמא, במיטה שלך. נשיקת לילה טוב. גם אצלנו כבר נהיה מאוחר, גם אני ישנה. כעבור 4 שנים. אוי, אמא, מאחרים לגן. חמודה שלי, אנחנו מחרות לגן. היום יש לי יום הולדת. שימי את קרישי בצד, בסדר? בסדר, אמא. הנה התיק שלך, ועכשיו הולכים לגן. אני מקווה שלא נאחר. אוי, איחרנו. לא, פשוט אנחנו הקדמנו יותר. אפילו המורה עוד לא באה. אמא, לא בא לי שתלכי. אני חייבת. ביי מתוקה, קחי את התיק. ביי. נשיקות. שלום לכולם, מי שלא יודע, היום יש לנו אורחת. אז עכשיו בבקשה כולם להוציא את ספרים. כל הכבוד. עכשיו כולם הולכים הביתה, אמא ואבא באים לאסוף. אמא, אבא, אמא. אני אוהבת אותך. איך היה בגן? מצוין, היום עשינו יצירה. איזה כיף, בואי. טוב, אמא, אני רוצה ללכת לישון. אין בעיה, אנחנו כבר בצהריים. אנחנו כבר ב7, אנחנו כבר צריכים ללכת לישון.
עכשיו הילדה הקטנה כבר נהייתה בי"ב, ואתם יודעים, הם כבר בחופש הגדול, ובכיתה י"ב כבר יש עבודה. אמא, אני צריכה ללכת לעבודה שלי, אני יודעת מתוקה. יאללה, את לא רוצה עכשיו ללכת? אני רוצה. אז יאללה, תלכי לעבודה. נשיקה ונתראה בערב. תדברי איתי, אין בעיה אמא. אתם יודעים שאני עובדת אני זמרת, אבל מרוב ההליכה הקשה מאוד קשה לי כבר ללכת, אז אני צריכה אוטובוס, ובמקרה יש פה אוטובוס, אז בוא ניסע. הנה, זהו. הגעתי, איזה כיף זה שאני מגיעה לעבודה החדשה. זה הכי כיף שבעולם להגיע לעבודה חדשה. אפשר להיכנס, אני עובדת בו, אין בעיה. קחי את המיקרופון שלך. נה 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 Adios, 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 adios. אני לא עם הגיטרה, זה פשוט אני מחליפה מישהי. טוב, יאללה, חברים שלי עכשיו אמורים להגיע כל רגע. היא לא היא. אין אחד. אין שנייה, אין שלישי. אנשים עכשיו אמורים להגיע כל רגע. אוקיי, כבר ערב, ואנשים, כל מי שהזמין בא. יש כרטיס כחול שהוא כרטיס רגיל וכרטיס זהב. אני לוקחת פוסטר וכרטיס כחול. כרטיס זהב זאת אומרת שאתה ב-VIP. אני רוצה לקחת סוואטשרט לא שלהם וכרטיס לא VIP. תודה. אני רוצה פוסטר לא שלהם, אבל ג'קט כן שלהם. וכרטיס רגיל. אני רוצה כרטיס זהב ופוסטר.